שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני פה עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-12/12/2015, יום שבת, שבת שלום. אני מקווה שזה כיף של יום בשבילכם, אני מקווה שהוויקנד הזה עושה לכם טוב. קודם כל, הירח היום בגדי והוא צמוד למרקורי. יש הרגשה עם ירח בגדי שיש משהו קצת יותר כבד, קצת יותר סגור, אבל עם המרקורי הזה אנחנו באמת יכולים להוציא החוץ את דברים, ויש הרגשה של הדברים שלנו יש משמעות היום. כלומר, כל מה שאנחנו אומרים היום יכול להוות, להיות בעל ערך עבורנו, עבור האנשים סביבנו. תזכרו שיש את האספקט המשולש בין ונוס לנפטון, שמביא איתו קצת רומנטיקה ופנטזיה לתוך החיים שלנו, קצת קסם לתוך החיים שלנו. ובאמת, לדברים שלנו יכולים להיות ערך היום. כלומר, כל מה שאתם מתקשרים היום החוצה הוא חשוב באיזשהו מקום. אז המילים שלנו, אנחנו גם צריכים לשים לב אליהם יותר, אבל יש הרגשה שבאמת היום אנחנו יכולים לעשות התקדמות ולבטא את עצמנו בצורה יותר נכונה החוצה. וחשוב מאוד שאנחנו נפעל לפי האינטואיציה שלנו היום, ולאו דווקא מהמקום של החוסר ביטחון, לאו דווקא מהמקום של הביישנות אנחנו נשאר סגורים. היום זה כן יום לסמוך על עצמנו ולדעת שאנחנו יכולים, אם אנחנו נשתדל, להוציא את הדברים החוצה ולתקשר אותם בצורה נכונה, בצורה שלא תפגע, אלא בצורה שרק תשפר את החיים שלנו, את המערכות יחסים שלנו עם אנשים אחרים. ובכלל, מהצהריים עם זווית בין הירח לנפטון ואחר כך בין הירח לוונוס, אנחנו מגלים שזה יכול להפוך למוצש מאוד קסום, מוצש מאוד נעים, מוצש מאוד ארטיסטי ויצירתי ולא כל כך כבד וקשה כמו שאנחנו היינו רגילים לאנרגיות האלה השבוע, ואנחנו יכולים לפתוח שבוע נהדר. אז באמת שיתחיל לנו שבוע טוב, ושוב פעם חג שמח לכולם. תודה שאתם מקשיבים, כאן בועז פיילר, להתראות.